שלום, שמי עודד ערן, סבא לשמונה נכדים, שלושה ילדים ונשוי למיקי. 42 שנה במשרד החוץ, הרבה שנים בקריירה מאוד מעניינת. התחלתי אולי את הקריירה הזאת בגיל 6 כבר, כאשר ראיתי רצח על רקע פוליטי. הייתי ילד קטן בן 6 כאשר עמדתי בבוקר אחד על מרפסת ביתי ברחוב ארלוזורוב בתל אביב וראיתי רצח של או הרג של איש שלא הכרתי אותו אז ולא הכרתי אותו גם אחריו אחרי הרצח הזה אבל איכשהו חיי באותו פרק של זמן ועוד כמה שנים אחר כך היו איכשהו קשורים לבנו. ראיתי שני אנשים שמכים למוות בעלות את אותו איש. הרגשתי הלם ש... בעצם אני חי איתו עד היום, כלומר אני רואה את התמונה עד לרגע זה. אני רואה אותה, את אותה גופה, זה היה במרחק של, הייתי אומר, משהו כמו 50 מטר מהמרפסת. אני רואה את הגופה, אני רואה את האנשים, מישהו צעק משטרה, זאת הייתה משטרה בריטית כמובן אז, ואני רואה שני אנשים שבורחים מתחת למרפסת של הדירה שבה הוריי ואני ואחי גרנו. הרגשתי קודם כל סוג של פחד. לא פחד שזה יקרה לי, כי זה בעיה ברור שזה לא קשור לשום דבר אישי שקשור בי או במשפחתי. אבל הרגשתי מין אימה כזאת שאתה רואה את הגופה מצטמקת מהמכות ואתה רואה את, את חוסר האונים של אותו אדם. אבל הסיפור הוא יותר מורכב כי הוא נמשך אחר כך, הוא לא נגמר באותו פרק. אבי לא היה, אז אם היא הייתה, אז היא ראתה את זה כמוני. גם ראו את זה בני משפחה אחרים שקשורים אלינו, משום שאנחנו היינו מעין תחנת מעבר. המדובר הוא בשנים שמיד אחרי מלחמת העולם השנייה, ותחילתה של מלחמת העצמאות, עוד לפני שהייתה מלחמת העצמאות, ואנחנו היינו תחנת מעבר משום שכל משפחת אמי, כלומר כל דודיי ודודתי שמצד האמא, באו מיד אחרי מלחמת העולם השנייה ועברו דרך דירתנו. וחיו כמה חודשים איתנו, בדירה הקטנה, שלושה חדרים. אז גם ראו אחרים, אבל הקשר שהיה לי אחר כך לאותה פרשה היה אישי, הם כבר לא היו מעורבים בזה יותר. הרוצחים לא נתפסו. גם לא, גם לי אפשר היה לחפש אותם, זה היה קשה מאוד. למה אי אפשר היה למצוא אותם? כי... בקיצור, אני אומר, לא, למיטב ידיעתי, לא נתפסו. האם מישהו ידע מי הם? כן, כן. במידה רבה, ולא רק באותה, בגלל אותו קטע בסיפור, אלא בגלל ההמשכים שלו. אוי, היא לא עוזבת אותי. כל זמן שאני חושב שאני, לא שהיא תיעלם אז, אבל כל זמן שאני לא אכתוב איזשהו, את התיאור של הפרשה הזו, אם כדוקומנטציה או כרומן, אז זה ימשיך, זה תמיד ימשיך ללוות אותי. אני הייתי בשגרירות כשזה קרה, וצלצלה עיתונאית ירדנית.
ואמרה לי, שהכרתי אותה, כבר הייתי 5 חודשים בירדן, והיא אומרת לי, האם אתם מעורבים באיזושהי דרך בניסיון להרוג את משעל? וזה היה כמה דקות אחרי שזה קרה, ואני אמרתי לה, קוראים לה רנדה, ואני אומר לה, רנדה, אין לי מושג על מה את מדברת. אז היא אמרה, טוב, אז אני אומרת לך, היה ניסיון של כמה אנשים להרוג את משעל. עכשיו, זה היה דקות אחרי שזה קרה. הרבה יותר מאוחר, שעות אחרי שזה קרה, צלצל אליי מישהו מתוך צוות השגרירות ואמר לי, אני רוצה להודיע לך שבאופן רשמי שזה קרה, וקיבלתי את ההודעה ואמרתי לו תודה רבה וזה. עכשיו, זה היה מזלי הגדול שאני לא ידעתי, ואני מניח שהירדנים מצוטטים לכל השיחות, והם שמעו שהודיעו לי, כלומר שלא ידעתי קודם, ולכן המלך יכול היה להתייחס אליי אישית כמישהו שלא מעורב. משהו הכי פרוע שעשית בחיים. הכי פרוע? אחד הדברים שאני הייתי אומר גאה בהם, זה מעורבותי בתהליך שהביא לכך שישראל לא מייצרת את מטוס הלוי המפורסם. כתוצאה מפגישה עם איש המועצה לביטחון לאומי של ארצות הברית, אני שירתתי בוושינגטון ונפגשתי איתו יומיים לפני קבלת ההחלטה בממשלת ישראל להמשיך או לא להמשיך עם ייצור המטוס. ואמרתי לו, איך אתם מסייעים? האמריקאים מאוד התנגדו למטוס הזה, הם ראו בזה שימוש לא נכון בכספי משלם המיסים האמריקאי, כי השתמשנו בכספי סיוע. כתוצאה מהשיחה הזאת, בקיצור, כתוצאה מהשיחה הזאת, הגיע שר הביטחון דאז, יצחק רבין, זיכרונו לברכה, לביקור בארצות הברית. האמריקאים הבטיחו לנו, אם נרד מעניין הלוי, את הסיוע לפרויקט החץ, אותו טיל אנטי-בליסטי, נגד טילים בליסטיים, וכתוצאה מכך, מאותו ביקור, מאותה שיחה שלי שהביאה לביקור, ממשלת ישראל קיבלה החלטה להפסיק את פרויקט הלוי, ואני לא אומר את זה בשמחה רבה, אני אומר את זה בגאווה מקצועית.